טוב, זה שזו תקופה קשה למסעדות, אנחנו כבר מבינים ורואים, אבל יש שף אחד שראיינתי אותו, שגב משה, שמצא פתרון. הוריד את המחירים, חתך אותם, ולטענתו מילא שוב את המסעדה. אני נופל עליו בהפתעה, ברמת החייל, בשגב אקספרס, כבר הייתי כאן פעם. בואו נראה מה קורה פה. או, שלום. מה נשמע? הבנתי ששגב חתך את המחירים, אז באתי לאכול. לא, אני פשוט בהלם מהדקור פה. תכף יפלו על איילים לבנים. תראו מה הולך כאן. אני באיטליה, תסתכלו. יש לי מזרקה. שלום, צהריים טובים, מה שלומך? שלום. נעים מאוד, אני טליה, אני המלצרית שלך היום. שלום טליה. רגישויות, אלרגיות, משהו שלא... אין שום רגישויות, אין שום אלרגיות חוץ מלאוכל רע. מושלם. יפה, אז האוכל טוב? האוכל מעולה. מה, זה 50% פחות במחיר? כאילו, מה קורה פה? סגב עשה בעצם הורדת מחירים עד 30%. מה הכי טעים אצלכם, את חושבת? מה הכיוון? בשר, דגים. או, אם יש זה פה דגים, עוד. בטח, יש לך פה את הדג לבן בניוקי, פילה של אברק על ניוקי. אבל זה 100 שקל, מה עשינו בזה? מה, זה היה פעם 130 שקל? לא הבנתי. לפי דעתי כן, אני לא הייתי פה בתקופה הזאת, אבל זה עד מנה שהתרגשתי עשירה. מכל ה-60 שקל, 60 שקל, פתאום 100. אוקיי. בגדול, אם אנחנו בדגים, מאוד ממליצה לך על הדג לבן בניוקי. מה זה דג לבן? אין דג שקוראים לו לבן. זה פילה של אברק. לברק. פילה של אברק על ניוקי בציר חמאה, פטריות, ארמונים, פרמזן. אוקיי. אם בבקר יש לך בקר וקארי, מנה מעולה, על בסיס קארי. מה, זה תאילנדי כזה, כן? זה תבשיל הודי. הודי. הודי, קארי צהוב, חלב קוקוס, ירקות, בשר מה אתה מפורט. מעדיף, הודי? ניקח דג, דג. כי אני קובע פה. מהמם. פלפל צ'ילי בפנים בסדר? כן, סלט קיסר וצנוברים אני רוצה. מעולה. הרוטב מכיל אנשובי, זה בסדר? אנשובי זה טוב. מושלם. בואי ניקח אחד מהראשונות פה. אנמס לוקח. שתי ספרינג יחידות רול. של ספרינג רול. עוף, יאללה, ירקות. בסדר. מושלם. מה אני מביאה לך לשתות? בוא נראה כמה ירדו המים המינרליים המוגזים. איפה הם? אקווה פנה. מוגזים. סן פלגרינו. 26 שקלים זה לא בדיוק זול, זה כמו כולם, בזה אין הנחות אני רואה. בסדר, אבל ניקח. רגע, יש קוקטיילים. בטח. יש לך פה את היוזו פסיפלורה מעולה. מתקתק, חמצמץ. 37 שקלים? יש בזה אלכוהול אבל בכלל? בטח. הרבה? כמות יפה. טוב, יאללה. יאללה, יוזו פסיפלורה. אני לא אוהב שקוראים במסעדה לדג לבן. מה זה, יש דג לבן ודג שחור? כל הדגים לבנים בעיניי. דרך אגב, גם הסלמון לבן, אלא אם כן הוא אוכל עצות או צבע מאכל. רק שתדעו. נקסט. בבקשה. זה סלט קיסר צנוברים. כל זה אני הזמנתי, אלוהים. וזה נבטים פינוק בסגל. מה פינוק? איזה פינוק? תוציא לכולם פינוק. אין שום... וזה היוזו פסיפלורה. זה הקוקטייל? זה הקוקטייל. רגע, אני חייב לשאול. המנות זה לא רק בשבילי, זה הגודל. נכון. הבנתי. טוב, תודה. בתיאבון. נמאס לי מהפרחים האכילים. אתה רוצה, זה אתה יכול לאכול אם אתה רוצה. למדת משהו. אבל תראו, כמויות הבנו כבר. מנצח. הגיע הזמן הטעם. יש אלכוהול, מתוק מדי. הלכתי לשאול איפה הצנוברים. הבטיחו לי צנוברים בסלט קיסר. זה מעשה מאוד בעייתי, אתם יודעים למה? אתם לא תאמינו לי. צנוברים זה דבר מאוד יקר. ואנשים מוציאים את זה מתפריטים בממנות. יש המון מנות במסעדות שפעם היו מגישים עם הרבה צנוברים, נגמר. פה הוא מוסיף צנוברים והוריד 30%. משהו שם משתבש. אולי זה קשור למזג האוויר בחוץ. טוב, סלט קיסר. by the book. כמה הר של ירקות בשביל הדבר הזה. תשמעו, אכלתי כאן לפני 200 שנה, באמת. אני לא בטוח שאני נמצא אפילו בארכיונת הביקורת. נראה לי אותם טעמים בדיוק. לא מרגיש הבדל או קיצוץ. אני בשגב אקספרס, אני לא במטבח עילי, למרות העצים המזויפים.
דווקא מנת הדגל הכי פחות מעניינת אותי. משחק על נבטים ונודלס. מלא רוטב, יותר מדי רוטב. הייתי מסתפק בשני אלה, זה היה לי יותר טוב, אבל בסדר. אפשר בזול להגיש אוכל. שימו לב. אני תכף נכנס פה לספרים שלהם, לבדוק כמה משלמים פה ארנונה, שכר דירה, כוח אדם. נראה לכם? כולם משלמים הרבה. איך הראשונות? כל טעים? מה התשובה שלי בתור מי שצופה בי מדי פעם? בביקורת. תראי בביקורת. בתיאבון? תודה. אם אני לא אשתכר עד אז. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. בבקשה, דג לבן וליופי. תודה רבה. בואו ננתח מה קורה לי פה. הייתי פה פרמיז'אנו, גבינה איטלקית על דג. לא זכור לי בהיסטוריה הקולינרית העולמית ששמים פרמיז'ן על דג. עזבו את המחיר עכשיו. זה כבר לא קשור לכסף, זה עניין בסיסי. תקשיבו, לא סתם יש טאבו קולינרי על הדבר הזה. אי אפשר לשים פרמיז'ן או כל גבינה שיש לה טעם אז, לא על דג, לא על פירות ים, וזה לא סתם האיטלקים עושים את זה, יש לזה סיבה. זה לא בגלל שהם חשוב להם מאוד מהמסורת שלהם, זה בגלל שהפרמיז'ן עם דג עדין, או דג לבן כמו שקוראים לזה, זה דבר שלא הולך ביחד. לכן המנה הזאת זה תועבה קולינרית. עכשיו, העפתי את הגבינה, שלא יתערבב לי אפילו בטעמים ונראה. הדג סביר טעים. שמעת מה אמרתי עכשיו, זה לא טוב. לא שמעתי. לא שמעת? לא, האמת שלא. איזה מזל. זו הייתה מחמאה. כן, שלא תודה. תשמע מחמאה. הרוטב כבד נורא. נורא. מפיל אותי, שואב אותי למעמקים. בקיצור, המנה הכי לא מאוזנת שאכלתי ב10 שנים האחרונות. עכשיו אני גם נזכר שהיא לא הכי זולה, כי אני משלם עליה איזה 100 שקל. נו, נחזור לאלכוהול. תגידי, מה הייתה הכוונה כאילו עם כל השלכת פה, שכל הזמן נרגיש סתיו? זהו, לי סיפרו שזה אמור להיות שכונה בבוסטון. זו שכונה בבוסטון. זה אמור להיות איזה שחזור, איזה משהו כזה. הבנתי. שיל מרגיע כזה. הבנתי. טוב. יש לך פה תפריט חינוכים, נמצא פה. אני הכי ממליצה לך על הקרם ברולה. מגיע חצי קפוא על רוטב מנדרינה וקרמבל שקדים, ומכינים אותו פה. אז ניקח מה שאת ממליצה, קרם ברולה. את הקרם ברולה, מהמם, אספרסו, לא, טרננה. לא. נמשיך עם להשתכר. היודו. יאללה. אני הייתי בבוסטון. זה לא נראה ככה. בבקשה, הקרם ברולה. וזה שוקולד פינוק מסגב. מה זה? זה מוס שוקולד פינוק מסגב. לא, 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 כולם די. מקבלים. תסתכל על השולחנות, אתה תראה, כולם מקבלים. אבל רק אני משלם על פינוקים, את מבינה? אז על זה אין אני לי לא אשלם. תמחור לזה, זה... אין תמחור? הגדול הוא מגיע בקערה כזאת. עכשיו אני מבין למה כולם פה באים כל היום. אתה מבין, ראשונה, מקבלים פינוק, שוקולד פינוח, בחינם. פינוק, רגע, מרה. גם הראשונה כולם מקבלים? את הראשונה, כן. שולחנות גדולים מקבלים ראשונה, 2. אוקיי, טוב, כן. תודה. זה טיטה 200 אתה רוצה, אין לי כוח כבר. זה, מה קיבלתי? עוד קרח. מה יש פה? זהב? זהב טהור יש פה. זה גלידה, כן? בואו נקרא לילד בשמו. גלידה. עם עוגיות. טוב, נו. חייבים לתרום הכל, לא? כמות הסוכר שנכנסה לי לגוף עכשיו בשני הביסים האלה, כנראה תגרום לי לרוץ מרתון ברמת החייל. נחמד. אפשר לקפוץ לקשת, לרשת, כל המקומות שהייתי בהם. I-24 לפחות במקום נחמד. בנמל יפו רואים את הים, יש אוויר, בריזה. מה יש פה? לחות וסוכרים. תודה רבה. טוב. הארוחה הזאת עולה לי 289 שקלים. חבר'ה, אני מסכים עם זה, שזה באמת על הכמויות אוכל שהיו פה, מחיר יפה, אבל אתם זוכרים שהגלידה בכלל לא נכנסה, וגם הסלט בכלל לא נכנס. אני אומר לכם את האמת. אתם מכירים אותי כבר מספיק שנים. אני תמיד משלם על התוספות האלה. כאן הם טוענים שכולם מקבלים את הגלידה, כולם מקבלים סלט. אני מבקש מכם. תקשיבו לי טוב.
אם אתם הולכים לסגל ולא מקבלים, תעדכנו אותי ואנחנו נטפל בזה. לכן אני אשלם את ה-289 שקלים. נו. אין ספק, הוא עומד במילתו. המחירים ירדו ב-30%, אפשר לראות את זה. המנות עדיין גדולות. הנה הוכחה שמסעדות יכולות להיות הרבה יותר זולות. רק על זה אני מוסיף ומוסיף נקודות במדד גלבוע. אבל מה אני אעשה עם הדג? אני לא צוחק, בעיניי באמת מדובר בתועבה קולינרית. אני לא יכול לראות פרמיז'ן על דג, אני לא יכול לראות פרמיז'ן על ניוקי. זה לא עובד ביחד, לא, סליחה. אם אתה רוצה להכין אוכל איטלקי, תלמד מהאיטלקים. לכן, הציון יכל היה להיות הרבה יותר גבוה, ולו בגלל המחיר. אבל סגב אקספרס יקבלו 6.5 במדד שלנו.